היום אני עושה לכם עוד סרטון על קיצורי מקשים. אם לא ראיתם את הסרטון הקודם בנושא, אני אשים את הקישור למטה בתיאור. אז בואו נתחיל. קיצור המקשים הראשון שלנו, אני מניחה שרובכם מכירים את זה, אבל אם לא, אז מקש F5, אוקיי? F5, כשאנחנו נמצאים בדפדפן וגולשים באינטרנט, ואנחנו רוצים לרענן עמוד מסוים, ולראות אם משהו יתעדכן בו, F5 מרענן את עמוד האינטרנט. אבל, שימו לב, יש גם קונטרול פלוס F5. קונטרול פלוס F5 מרענן את עמוד האינטרנט ומציג מידע חדש במידה ויש, אבל הוא מרענן גם את קבצי המטמון. משתמשים בזה עם רענון רגיל, לא משנה כלום בדף. או במקרים שבהם יש איזושהי הודעת שגיאה שמופיעה במקום מסוים בעמוד. אוקיי? איזושהי הודעת שגיאה. אם כתוב פתאום error או משהו בסגנון. אוקיי? אז כדאי לנסות קונטרול פלוס F5. קיצור המקשים הבא, לחיצה על מקש F6. זה מסמן את שורת הכתובות. ואז אפשר פשוט להקליד כל כתובת אחרת. בואו נמשיך. לפעמים אנחנו רוצים לנעול את המסך שלנו, לנעול את המחשב שלנו, בעצם למנוע מאנשים אחרים גישה למחשב שלנו שהם לא יוכלו להשתמש בו. למשל, אם אנחנו הולכים להפסקה, או אפילו אם אנחנו בבית ואנחנו קמים מהמחשב שלנו ועושים משהו אחר. אז כדי לנעול את המחשב שלנו, אנחנו נלחץ במקלדת על מקש Windows והאות L, ואז נקבל מסך כזה. כשאנחנו רוצים לבטל את הנעילה ולהיכנס עם הסיסמה שלנו, אנחנו מקלידים אותה, נכון? אם אנחנו רוצים לראות מה הסיסמה שלנו, או אם אנחנו נמצאים אצל מישהו אחר שבדיוק מקליד את סיסמת הכניסה שלו, ואנחנו רוצים לראות מה הסיסמה, אם נעשה במקלדת Alt פלוס F8 ונמשיך להחזיק, כל עוד נלחץ על Alt פלוס F8, נוכל לראות מה סיסמת הכניסה. ברגע שנעזוב, זה יופיע עוד פעם בצורה כזאת כעיגולים. אז Alt F8 חושף את הסיסמה שהוקלדה במסך הכניסה. נמשיך הלאה. פתחתי את חלונית ההפעלה. חלונית ההפעלה מאפשרת לנו לבצע פעולות שונות, כמו למשל מחיקת קבצים זמניים. אם אנחנו כותבים פה את הפקודה המתאימה, אפשר לעשות כאן עוד המון דברים. כרגע אני אסגור אותה. כדי להגיע בקלות לחלונית ההפעלה, אנחנו נעשה במקלדת לחיצה על מקש Windows והאות R. והנה היא מופיעה. פתחתי פה למשל לצורך העניין איזשהו מסמך בוורד, וכרגע הסמן נמצא פה בין שתי המילים האלו, בין המילה חסוך לבין המילה זמן. יכולתי למקם אותו איפה שאני רוצה. זאת רק דוגמה. כדי למחוק את המילה שנמצאת לפני הסמן, אנחנו עושים קונטרול ובאקספייס, וכדי למחוק את המילה שנמצאת אחרי הסמן, אז אנחנו עושים קונטרול ודליט. עד כאן להפעם. אם אהבתם תעשו לייק. תודה שצפיתם. שיהיה לכם יום נפלא, וניפגש בסרטון הבא.